לפני שנתיים התפרסמו בארצות הברית ידיעות לפיהן פייסבוק ערכה ניסוי על מאות אלפי משתמשים, שמטרתו הייתה לבדוק כיצד מגיבים אנשים כאשר הפיד שלהם, כלומר, רצף הפוסטים שהם רואים כשהם נכנסים לפייסבוק, הופך לעצוב ומלא בפוסטים מדכאים, או שמח יותר ועמוס בסיפורים עליזים. במשך שבועות החברה שיחקה עם הפיד של משתמשיה בשביל לבדוק איך הפוסטים שהם רואים משנים את מצב הרוח שלהם. אני מספר את הסיפור המזעזע הזה מחדש, כי בשבוע שעבר, אחרי שפרסמנו את הכתבה הראשונה שלנו בסדרה מפרקים את פייסבוק, הרבה אנשים שאלו אותנו, אוקיי, אז פייסבוק יודעת עלינו הכל, נו, אז מה? לעניין הזה יש מחיר, אנחנו משלמים אותו והוא מגיע בכמה צורות. אחת מהן היא אופן שבו פייסבוק משפיע על מפלס העצבים בחברה. בגלל שהיא יודעת עלינו הכל, מה גורם לנו לעשות לייק או לכתוב תגובה נזעמת או לשתף פוסט, היא מסוגלת